מכון שם עולם חנך לאחרונה תצוגה מוזיאלית ייחודית בתכניה ובעיצובה, שורשים מרחב התבוננות. מטרת מרחב ההתבוננות היא להפגיש בין מי שחי, יצר, החזיק או השתמש בחפץ, לבין מי שמתבונן בו כיום. מאיר בליסקו, יושב ראש אגודת הידידים שם עולם בניו יורק, ומי שבאמצעותו התאפשרה הקמת המיזם, הסיר את עלות מהשלט. צבי ענבר, נציג ועידת התביעות, גזר את סרט הכניסה למרחב. צבי אייכנוולד, יחד עם בנו דוב אייכנוולד, בעל הוצאת ידיעות ספרים, קבעו את המזוזה במשקוף הכניסה. הרב אברהם צוקרמן, ראש ישיבות בני עקיבא ויושב ראש עמותת שם עולם, כיבד את הטקס בנוכחותו. נעמי מורגנשטרן, עוצרת המוזיאון, סקרה מוצגים מן המרחב, שבעזרתם נשאלות שאלות על העבר היהודי וההקשר שלו להווה. וכדברי הרב הם אומרים, לכם עומדת הזכות להמשיך בחיים, והם מבקשים ואפילו תובעים. סיימו את מה שלא הספקנו, ומה שלא תספיקו, מסרו לילדיכם אחריכם. בתערוכה קלסרי מסמכים מקוריים, מצגת אינטראקטיבית המופעלת במסכי מגע, רישומים ומוצגים מקוריים שנמצאו בגטאות ובמחנות ההשמדה. המוצגים הוצבו על שורשי עץ זית עתיק, שהוצבו בידיו של האומן צחי קירשון כדי להעניק ביטוי עז לנוכחותם. בין התמונות המוצגות במרחב ההתבוננות בולטת תמונה המנציחה רגע של עוצמה ותעוזה. הדלקת נרות של ערב שבת. כשמגיעים לפמותים, מתחילים לחזור לאותה פמות, לאותה הדלקת נרות של שם. כאן היא מליטה את פניה בידיה, גם כאן היא מליטה את פניה בידיה. אבל כאן בתמונה הזו רואים כולה אושר, כולה אור.